זה כנראה גם היום יכול לתפוס דבר בהיפוכו, נכון. בסוף הדרך, אז הכל יכול להיות. טוב, בוא נתקדם קדימה. בוא נתקדם. אתה יכול להנמיך טיפונת? טוב. שם. טיפונת אבל. כשתופס דבר בהיפוכו, זה לא כאילו, הוא יוצא מה... איך שזה ככה? סליחה? נמחת טיפה? כאילו, לתפוס שני דברים בעת או לא נחת. עזוב טיפונת. לראות מעבר לסכל, למגבלות של הסכל. לא, אתה עושה את זה עם הסכל, הסכל מתפתח, אתה לא יכול להשתמש עם אותו סכל. אם אתה צריך לצאת מעבר למגבלות הסכל, אתה צריך לקחת את הסכל. טוב, תקשיבו, נושא השיחה זה האם הסכל מוגבל, כן או לא. אוקיי? לא, הוא שאל עוד שאלה, איך הוא מאמין לך? לא, אבל הוא את כל השאלה שלו בנה על הבסיס שהסכל מוגבל. אז הוא אומר, אם השכל מוגבל, אז איך אני יכול לדעת, איך אני יכול להבין, איך אני יכול להאמין, שאלות. אם אתה מבין, הידיעה הזאת ממלאת בן אדם שהשכל מוגבל, באמת. אז אתה שאלה כבר, חלס. תמיד שאתה מוגבל, אם אתה... אבל השאלה כרגע, האם השכל מוגבל? בסדר, בוא נעבור עושה. האם השכל מוגבל? בסדר? אם הייתי בלי, אני לא הייתי שואל שאלה. לא, לא, אני לא... הוא התכוון להגיד לך משהו אחר, הוא התכוון להגיד... הוא התכוון להגיד, אם היית בטוח שהשכל שלך מוגבל, אז היית בטוח שאתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר, ואז לא היית מנסה להיות בטוח בשום דבר. עוד פעם, אם היית בטוח שהשכל מוגבל, מה אתה? הבנתי שאם הייתי בטוח שהשכל שלי מוגבל, ואני גם אם אתה תסביר לי, אז אני לא יכול להיות בטוח למה שאני מבין לך, אני אשאל שאלה. אבל בשביל זה אתה צריך להיות בטוח באופן בלתי מוגבל, שהשכל שלך מוגבל. אז בשביל זה אני אומר לך שאני לא... אתה מבין את הפרדוקס, אם אתה תהיה בטוח באופן אינסופי, שהשכל שלך הוא לא אינסופי, אז אתה לא תחפש את האינסוף, אבל זה רק אם תהיה בטוח באופן אינסופי. כמו אתמול, זה לא משנה, זה לופ כזה. טוב, תקשיבו, עברנו נושא, הנושא המרכזי, האם השכל מוגבל? כי כל השאלות שלך מתבססות, אם נאמר שהשכל מוגבל, אז. אבל ההנחת יסוד שלך שהשכל מוגבל, אוקיי? ההנחת יסוד שלי שהשכל מוגבל. נכון. עכשיו תלמדו משהו. האם השכל מוגבל? איך נדע אם השכל מוגבל או לא? איך ניגשים לשאלה כזאת? נגיד מישהו אומר, האם השכל מוגבל? האם יש אלוהים? האם אתה אלוהים? האם משהו? האם זה טוב לאכול? איך פותרים את השאלה? תשאל קודם כל מה זה שכל, ואחרי זה תשאל מה זה... נכון. מה זה טוב, מה זה לאכול. בוא נבדוק אם זה תואם או לא טוב. עכשיו בוא נעשה, אתה אומר, האם השכל מוגבל? אז מה זה הכוונה שכל? ובוא נבדוק האם השכל הזה מצד הגדרתו הוא מוגבל, מצד מה הוא מוגבל. אוקיי. אז מה זה שכל? השכל זה סך כל הידיעות שנקלטו לי בראש, מהיום שנולדתי עד היום. אוקיי. וזה מוגבל. זה אני חושב שזה נכון מה שאמרת. רגע, בוא. שכל זה לא רק ידיעות, זה גם כושר ביטוח, כושר... אז הכושר הזה נכון... רגע, תעצור, לא, בוא נלך איתו. אמרת, סך כל הידיעות שנקלטו לך בראש. רגע, אתה רוצה לתקן את עצמי? כן, לא, אבל בוא, אל תגיד, לפני שאתה מתקן, אני אגיד לך איך אתה מתקן. טוב. איך הם נקלטו? מי קלט אותם? אתה אומר, סך כל הידיעות שנקלטו, ומי קלט את הידיעות האלה? זה שקראנו שכל. מי קלט אותם? הזיכרון. אז זאת אומרת, הזיכרון הוא זה שאחראי למה שקורה בתוך. זאת אומרת, השכל תלוי בזיכרון? כן. כן, אוקיי. אז אני טוען שהשכל מוגבל או שהזיכרון לא מוגבל. הבסיס של התפיסה הוא דרך הזיכרון, דרך השכל, דרך מה הוא? דרך החושים. החושים? הבסיס של התפיסה זה דרך החושים. עכשיו זאת אומרת, כדי שאני אזכור, שאני מסוגל להכניס לזיכרון שלי... איזה חושים? החושים של הגוף? כן. או חושים בכלל? חושים בכלל, של הגוף. איזה חושים בכלל? יש עוד חושים. מה זה? מה פירוש המילה חוש? תחושה, להרגיש. תחושה זה פנימי, וחושים זה חיצוני. אם נגיד לדוגמה, ניתן לך דוגמה. נגיד שאתה רואה רכב מתקרב. כן. ואתה רואה שם מישהו עומד. ואתה יודע שאם הוא לא יזוז, והרכב ימשיך, הוא יפיל אותו. איך אתה יודע את זה, נכון? לא. לא, בסדר, אתה חושב שזה נכון. זה מחשבה. אבל זה באמצעות החושים אתה יודע את זה? לא. אז איך אתה יודע את זה? זה מסקנה. באמצעות חוש נוסף, חוש ניתוח, חוש... אז חושים זה לא רק... חושים זה לא רק פיזי, זה לא רק מה שאתה רואה בעין. אם לדוגמה, אני אתן לך דוגמה. אם לדוגמה נגיד, אתה מרחוק, אתה מתקרב, אתה רואה אש, מבית שרוף. ואתה צריך לדעת שבבית, כאילו, אז הגיוני לך שגם הספה שרופה. אתה לא צריך לראות בעין שהספה שרופה כדי לדעת ששרופה. אתה רואה, אם כל הבית נשרף, אז אתה יודע שגם אין ספה. עכשיו איך אתה יודע את זה? באמצעות החושים האלה או באמצעות החוש השכלי? זה חוש נוסף, כאילו. זה סקת מסקנות.
אתה לא צריך לראות בעין משהו כדי לדעת שהוא ככה. אז בסדר, אז יש אמון, יש יכולת שכלית. אם לא היה לי בזיכרון המילה שפה, ולא היה לי שריפה, ולא היה לי כל הדברים, מה בסיס התפיסה שלך? זיכרון? לא. אז מה הבסיס? הבסיס זה... חוויה? הבסיס. מה? אוקיי. אני מנסה להגדיר את זה, זה הבעיה פה, אבל אני נופל, זה גם מה שדיברנו אתמול, איך קורה, לפני שהיה לי זיכרון, אבל הזיכרון התמלה, הזיכרון היה אפס מבחינתי. אתה שם בגלל שיתרון אתה מסתמן ידיעות. נכון. אוקיי, ידיעות. ידיעות, כל הידיעות, אתה קורא לזה אולי נשים, כל הרשמים שנכנסים בתוכי, זה נאגר באיזשהו זיכרון, אבל בפעם הראשונה שנכנסו הרשמים האלה, לא היה לי, זה היה גם כן תהליך שכלי, אבל אני לא יודע איך הוא קרה, זאת אומרת, אני לא מבין אותו. תקשיב שנייה, קודם כל. הוא היה, זה יכולת שכלית בלי... עכשיו בואו תסתכלו, אנחנו פה התחלנו להסתבך עם הגדרות. יכולת שכלית, יכולת תפיסה, יכולת זיכרון, ידיעה, סיפורים, עניינים. כדי להתקדם בסיפור, אז שאני מדבר האם השכל מוגבל או לא, שאני אומר האם השכל מוגבל או לא מוגבל, אני לא מדבר על מה שאתה קורא שכל. אני מדבר על התפיסה הבסיסית ביותר. מבחינתי תקרא לזיכרון. מבחינתי תקרא ליכולת ניתוח זיכרון, מבחינתי תקרא לה היכולת לזכור. לא משנה מה, היכולת הבסיסית ביותר שלך, האם מוגבלת או לא מוגבלת. כאילו, אתה יש לך זיכרון, שכל, הבנה, תחושה, רגש, רצון, נכון? אבל הכל יושב, ואת כולם ביחד, איך נקרא להם? תחושות, נגיד. אוקיי. אז השאלה היא האם יכולת התחושות שלך... זה מוגבל. מוגבל או לא? מוגבל. אז אתה אומר שכן, לא, אבל אני רק בא להגיד שכשאני שואל האם השכל מוגבל או לא, המילה שכל, הכוונה היא יכולת התפיסה באשר היא, תפיסה רגשית, תפיסה חושית, תפיסה כזאת. מוגבל. אוקיי. מוגבל למקום. מוגבל למקום שאני נמצא בו. עכשיו אתה אומר שהיא מוגבלת, את לא יכולה לזאת. מה זאת אומרת מוגבל למקום? זאת אומרת, אני עכשיו לא יכול לקבל רשמים שמשהו בסין. אתה לא יכול או אתה לא מקבל? אני לא יכול, אני לא נמצא שם, אבל שם יש לי מוגבל, היכולת קליטה שלי היא למקום שאני נמצא בו. איך אתה יודע את זה? אולי אתה כן יכול ואתה רק לא משתמש. אני אתן לך דוגמה. אני לא יודע. אם עכשיו נגיד היו מספרים לך שעכשיו בסין עכשיו פצצת אטום. כן. היית יכול לדעת שעכשיו בסין יש אנשים שנהרגים, נכון? כן. איך אתה יודע? אבל אתה לא נמצא שם. איך אתה יכול לדעת מה קורה בסין? אתה יכול לדעת מה קורה בסין, אני לא יודע מה קורה, מה הסכל שלי אומר. הסכל שלי אומר שבסין יש בפלאפס הזאת אטום, ומה שאני רואה, אני רואה את המחשבות שלי, אני רואה את סין, ואין לי שום רשמים. תקשיב, תקשיב, תקשיב. כל מה שאנחנו מדברים זה על המחשבות שלך. אל תברח לי לזה שזה רק מחשבות וזה לא במציאות. כי גם סין קיים רק המחשבות שלך, אוקיי? כל מה שאנחנו מדברים זה במחשבות שלך. אל תברח לי פתאום, אני לא יודע מה קורה בסין, זה רק המחשבות שלי. זה לא קשור בכלל לשיחה. מבחינת ידיעות, היכולת שלך לתפוס דברים, אתה חושב שהיא מוגבלת? כן. יפה, אז אני חושב שהיא לא מוגבלת. אם עכשיו קר בסין או חם בסין... אתה לא יכול לדעת את זה? לא. אז... אני צריך שתגיד לי את זה. תתרכז טוב טוב. אני לא יכול... תתרכז טוב טוב. שאלתי האם אתה... לא שאלתי האם אתה יודע את זה, שאלתי האם אתה יכול לדעת את זה. אני יכול לדעת את זה. איך לדוגמה? אם היית מספיק חכם, תקשיב טוב, לפי מהירות הרוח פה, היית יכול לדעת מה המהירות עכשיו הרוח בסין. אם היית מספיק חכם, אתה לא מספיק חכם, ואתה לא יודע את כל הפרמטרים, איך מהירות הרוח פה משפיע על מהירות הרוח בסין, אבל אם היית יודע את הנוסחה, אז היית יודע לפי המיקום של העת הזה, מה קורה עכשיו בסין. תקשיב. זה לא, אבל הוא אמר שאני לא יכול, הוא אמר אני לא יכול, אני לא יכול לדעת. אולי אתה יכול, אולי יש חוקיות שלפי, הרי יש... התפיסה הדטרמיניסטית נגיד אומרת, שלפי, שאם היינו יודעים את המצב של סך כל החלקיקים ואת החוק, היינו יודעים מה יהיה בכל איקס זמן בעתיד ומה היה בכל איקס זמן בעבר, נכון? אתה מכיר את הנושא? אני חושב שאין את הרנדומיזציה של התורה הקוונטית. אבל יש תפיסה כזאת, או לא, או בהנחה שאתה יודע את החוקיות של הרנדומיזציה. בהנחה שיש חוקיות, כן. בסדר, בסדר. אבל יכול, לא, אבל הוא אומר, אני לא יכול לדעת. אולי אתה יכול לדעת, אולי יש איזו חוקיות שלפיה אם אתה תדע אותה, אז אתה תוכל ממנו דבר אחד לדעת את סך.